מה המצב שלו. וואו, הלחיץ אותי באמצע. מה העניינים חברים, מה קורה? היום אנחנו עושים טיול קצת מליגד לפיטלים, אל מידיה עם רגילים. בוא נראה אם זה אפשרי ואיך היה. ביי. כל הקדמים בין השיחים, הכי מסוכן עכשיו. יאה! פגז. מעולה. אין על הטיולים האלה. בדיוק. בום! וואי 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 וואי, איזה דרדרת, לאט לאט, שליטה, קצת קדמים, מחזיר על הסלע, יפה. גלול, שוגעים, היי, קוצים קוצים קוצים, כדאי שיהיה מגנים. זה עוזר, אה? אה, לסלע? איזה החלקה של האחורי. בסדר? יופי. מפה זה קליל. תבחר איזה שאתה רוצה. נראה לי זה הכי פשוט. אפשר להיכנס לתעלה שם. ופה, איפה שאתה רוצה. בום. בום. תקשיב, תראה איזה נוף מהמם. זה מה שאני אוהב. אתה רואה שבילים הלבנים, אתה מגיע, מחסה מרחקים, והנוף משתנה, וזה כיף. או ילד, הייתי אוכל אותם. לחם גמדי. יפה. אגרסור, יחרה של צמיג, הוא לא בולם! פוף! קדמי כמעט ברח. אבל זה מכניס אקשן, אין ספק. איזה כיף! וואי, זה היה פגז. פגז, פגז, פגז. יפה מאוד. ומתחיל להיות תלול. מגורדב! וואו! מת על הקטע הזה! וואי וואי וואי!